בוקר טוב, אני רוצה לציין את חברת אפסון, את התמיכה שלהם בביקורת לקוח סמוי שעשיתי אתמול במסגרת שירות שקיבלתי, הם קיבלו ציון עשר 10, 10 מעניין הוא שהתמיכה של אפסון, למרות שאתה מתקשר למספר ישראלי, 0.3 משהו, אתה מגיע לתמיכה שנמצאת בסופיה, בבולגריה. התמיכה הזאת נותנת, במקום הזה נותנים תמיכה לכל העולם, <coughs> ובכל שפה שצריך, במקרה שלי עברית, דיברתי עם תומך שהוא ישראלי, שיש לו אזרחות ישראלית ובולגרית שגר בבולגריה, אדם מקסים. ו... וקיבלתי את התמיכה באמת משהו משהו ולכן מגיע להם אה, מכל הלב את הציון 10 מ-10. אז במידה ואתם שוקלים איזו מדפסת לקנות אני ממליץ על המדפסת של אפסון אה, למרות שבנתח השוק כיום בעולם אה, אפסון היא לא מספר אחת אבל יש לה באמת סחורה נפלאה. הקריטריונים שאתם צריכים לבחון כאשר אתם קונים מדפסת זה מעבר לעלות, זה מה הביצועים שאתה מקבל מעבר לביצוע של פקס, של צילום, של הדפסה. יש גם פטנטים נוספים שקיימים במדפסות, בין אם זה בצבע, בין אם זה... במספר ההדפסות שאפשר לעשות עם מיכל הצבע. אני משתמש באפסון, בדיו נוזלי שאתה ממלא, עם, עם הנוזלים שאתה קונה, שזה הרבה יותר זול מאשר ב-HP, שאתה קונה מיכלים שהם לא ניתנים למילוי. ולכן אפסון מבחינתי זו הבחירה הטובה וההוכחה שגם התמיכה שלהם מדהימה. אז שיהיה לכם יום טוב מלא ב"ואהבת לרעך כמוך".